ולאחל ולהתפלל לשחרורם של 124 חטופים הנמצאים בשבי חמאס. זהו צו השעה שלנו, כולנו צריכים להירתם לזה. המלחמה רחוקה מלהסתיים, והיא מלחמה רב-זירתית, ובתוך כל האסון הגדול הזה שקרה ועדיין קורה לנו, אנו רואים מערכת בריאות ואנשי רפואה מן השורה הראשונה, רופאים מקצועיים מסורים שחירפו את נפשם להצלת חיים. וכל הכבוד באמת למערכת הבריאות החזקה שיש לנו במדינת ישראל, בזכות המשאב האנושי, בזכותכם,